נסכם בקצרה את השיחה בליקוטי שיחות חלק תתוו מקץ ב'. פרשתנו נאמר, וימהר יוסף כי נחמרו רחמיו אל אחיו, ויבקש לפקוד ויבוא החדרה ויפק שם. רש"י אומר על המילים כי נחמרו רחמיו, שאל יוסף את בנימין, יש לך אח מהם? אמר לו, אח היה לי ואיני יודע היכן הוא. יש לך בנים? אמר, יש לי 10. אמר לו, ומה שמם? אמר לו, בלה, בכר. שאל יוסף את בנימין, מה טיבם של שמות הללו? אמר לו, כולם על שם אחי והצרות אשר מצאו. ורש"י מפרט, בלה שנבלע בין האומות, בכר שהיה בכור לאמי, אשבל ששווה אוכל, וכן הלאה. מיד נחמרו רחמיו. עד כאן דברי רש"י. עלינו להבין איזה שאלה יש בפשוטו של מקרא שרש"י צריך להסביר מדוע נחמרו רחמיו. ברור שיוסף פוגש את בנימין, זו פגישה מרגשת. מאיפה רש"י צריך להביא ראיה לכל העניין בפשוטו של מקרא? ומדוע הוא מעריך במשמעותן של כל 10 השמות? הרי אנחנו בכלל לא יודעים שלבנימין יש בנים. זה מסופר רק בפרשה הבאה, פרשת ויגש. רש"י אומר, מיד נחמרו רחמיו. מאיפה רש"י לוקח שמיד? האם בגלל שנאמר וימהר? מדוע רש"י לא מצטט את זה בתחילת הדיבור המתחיל? הדברים יובנו. מפשטות הכתובים מוכח שהבחייה של יוסף לא הייתה כתוצאה מזה שהוא ראה את בנימין. כי כתוב כבר לפני 20 פסוקים, וירא יוסף איתם את בנימין, ולא נאמר שנחמרו רחמיו אל אחיו. בפסוק הקודם כתוב גם, וישא עיניו וירא את בנימין אחיו בן אמו, והוא אומר, הזה אחיכם הקטן אשר אמרתם אליי, והוא מברך אותו, אלוקים יוחנך בני, ולא כתוב שהוא בכה. רק אחרי זה בפסוק שלנו כתוב, וימהר יוסף כי נחמרו רחמיו ויבוא החדרה ויפק שם. אז מה קרה עכשיו שפתאום יוסף לא יכול להתאפק? ביאור הדברים בפשטות. יוסף היה חייב להעמיד פנים כאיש תקיף. הוא היה המשנה למלך מצרים. אז למרות שנחמרו רחמיו אל אחיו ואל אחיו בנימין במיוחד, הוא שלט ברגשות שלו, הוא התאפק וכבש אותם בליבו פנימה. כאן, פתאום אחרי שהוא רואה את בנימין ואומר לו את הברכה, אלוקים יוחנך בני, קרה דבר שעורר את הרגשות של יוסף בצורה חזקה ביותר, שהוא לא יכל להתאפק והוא צריך לצאת מהחדר ולפקוט. מה היה המאורע שקרה? המאורע הזה קרה בהמשך למילים אלוקים יוחנך בני. כלומר, יש כאן איזה ברכה שמברכים את בנימין מהשם, ברכה שיוסף הצדיק כבר שמע איזה אצל אביו, הילדים אשר חנן אלוקים את עבדיך, ומכיוון שבנימין לא היה מתי שיעקב אמר האלוקים, הילדים אשר חנן אלוקים את עבדיך, יוסף בתור אחיו מביא לו כרגע את אותו ברכה, וברגע שהוא שומע את הברכה הזאתי, והוא מתחיל לספר על הילדים שלו, והוא מתחיל לספר לו את המשמעות של כל 10 השמות. הוא נפרד מאחיו לפני 20 וכמה שנה. הוא לא היה במכירתו, הוא התחתן. את כל 10 ילדיו הוא קרא על שם יוסף. כלומר, יש כאן אהבה וצמאון וצער עצום אצל בנימין לאחיו בן אמו, אחיו היחידי. ולכן רש"י מציין למסכת סוטה, ששם מבואר את כל המשמעויות של 10 ילדי יוסף, 10 ילדי בנימין, בשייכות ליוסף הצדיק. ואז שיוסף שומע שכל 10 ילדי אחיו היחיד בן אמו קרויים על שמו, מיד נחמרו רחמיו. ולכן רש"י מסביר מה זה נחמרו. עכשיו הוא מסביר שנחמרו זה לא כהפירוש הפשוט.
שנחמרו יכול להיות כפי שהאונקלוס מבאר וכדומה, שהכוונה לומר חום רגיל, התרגשות רגילה, אלא אחרי שיוסף שומע את מה שמתרחש אצל בנימין אחיו ב-20 שנה האחרונות, אז נהיה אצלו חום והתרגשות לא רגילה. ועל זה רשי מביא כמה ראיות מה הפירוש המילה נחמרו. רשי מסתייע משלושה מקומות, דבר ראשון מהמשנה בבב מציע כומר של זיתים, לאחר מכן הוא מביא ראיה מלשון הרמים מהגמרא בפסחים מחמר ביסרה, ולבסוף הוא מביא ראיה מפסוק באיכה, אורינו כתנור נחמרו, נתחממו ונקמתו קמתים מפני זלפות רעב. כן, דרך כל אור שמחממים אותו נקמת ונתכווץ. רשי רוצה לבאר לנו מה קרה כאן. קרה כאן התרגשות לא רגילה, וההתרגשות הלא רגילה שבאה בעקבות שהוא שומע שאת כל ילדיו הוא קרא על שם יוסף, זה עצמו מכריח ומחייב לפרש שהמילה נחמרו זה לא כפי שהתרגום אומר נתגלגלו, התעוררות רגילה, וכפי שבש"ס מובא המילה נחמרו בעוד מקומות, ושם באמת הכוונה לומר התרגשות הלב, אבל בצורה רגילה, לא בצורה של פעולה של חימום. רש"י רוצה להביא ראיה שמדובר פה על חום בלתי רגיל. את זה הוא מביא ראיה מהמשנה שהיא נאמרה בלשון הקודש דומה ללשון הפסוקים, ושם הכוונה לומר כלי שבו מחממים את הזיתים. זה עדיין לא הוכחה מושלמת. אומר רש"י, בתלמוד כתוב מחמר ביסרי, האור, הבשר מתחמם, ולשון הרמי מוכיח על לשון המשנה. רש"י מחפש מקום שרואים בפירוש שיש כאן פעולה של חימום, פעולה מיוחדת. ולבסוף הוא מביא גם פסוק, אורינו כתנור נחמרו, זה ראיה אחרונה, מכיוון שיש מפרשים שמה שמבארים שהאור ישחיר. לכן רש"י מביא את זה כראיה אחרונה, שרואים שהאור מתחמם לפי איך שרש"י לומד כראיה לענייננו. אבל רש"י לא רוצה להביא סתם ראיות של התעוררות רגילה, זה יש לנו הרבה פעמים התעוררות רגילה. פה היה התעוררות לא רגילה, חמימות והתכווצות והתרגשות מיוחדת מאוד. מה זה אומר לנו בעבודה רוחנית? יוסף הצדיק זה שם כללי על עם ישראל. בנימין מרמז על הנשמה הנמצאת בתוך הגוף. יוסף הצדיק, כל יהודי צריך לעורר רחמים על הארת נשמתו שירדה בתוך הגוף. לרחם על הניצוץ האלוקי שנמצא בתוכו. אדם צריך דבר ראשון להתבונן, אחי, להתבונן שהנשמה מצד עצמה היא אח של השם, היא קשורה לאלוקות. לאחר מכן קראו לה כל מיני צרות שהיא באה כאן והיא נבלעת בין האומות. הנשמה יורדת ממקום כבודה והיא נבלעת כאן בגוף ובעולם הזה. שאדם מתבונן בזה בכל העשר בחינות שלו שרמוזים בעשרת השמות וענייניהם, אז הלב שלו מתחמם בחמימות עצומה של רשפי אש. לא חמימות רגילה של מידת החסד, שלמרות שמידת החסד טבע טוב להיטיב, אבל זה עדיין השפעה מתוך קרירות. כאן מתעורר אצלו גבורה, חמימות של רשפי אש, כי זה מעלתה של מידת הרחמים על מידת החסד, שמידת הרחמים משלבת חסד וגבורה. זה לא רק המתינות של חסד ולא רק האש של גבורה, אלא נעשה פה חמימות ברשפי אש, שיהודי מתעורר ברחמים על נשמתו, ברחמים עזים, חמימות לא רגילה. וההתעוררות הרחמים הזאת זה פעולה, כמו שרש"י רומס כומר של זיתים, כלי שבאמצעותו פועלים ומחממים. והדיוק פה זיתים זה דיוק, מכיוון שהזית הוא מר. אדם שמתבונן בירידת נשמתו למטה, הוא מתמרמר על זה, הוא מתמרמר על המעמד והמצב שלו. אבל ההתמרמות הזאת שנעשית בחמימות, כומר של זיתים, זה מעורר רחמים על הנפש, ואז כמו שזיתים שמחממים אותם וקודשים אותם, יוצא שמן, ככה ייצא ויתגלה אצל האדם הרחמים הגדולים, החוכמה היא לה. ואז על ידי זה הוא מתעורר באהבה רבה להשם, חום פנימי של אהבה רבה, ובסוף זה חודר אפילו במקומות החיצוניים שלו, גם על האור, שהאור הוא לבוש, גם העניינים הרחוקים ביותר, גם אז מתעורר הרחמים אפילו במקומות הנמוכים ביותר. ובמקום רעב כפשוטו, רעב שלילי, כפי שכתוב באיכה, מפני זלפות רעב,
מגיעים לחום כזה ולתשוקה כזאת ולתאורות רחמים כזו על הנשמה, יוסף מעורר רחמים על הערת הנשמה הנמצאת בגוף הנקראת בנימין, עד שזוכים לזמן שאין רעב אלא לדבר השם, לא רעב ללחם ולא צמא למים, כי אם לשמוע את דברי השם בקרוב ממש.